הכנה לשינה. רבש, מאמר 17, חלק א', 1984. בעניין חשיבות החברים. אם יש לו אהבת חברים ובחינת אהבה, החוק הוא שרוצים לראות דווקא מעלת חברו ולא חסרונו. לכן יוצא, אם הוא רואה איזה חיסרון אצל חברו, סימן הוא לא שהחיסרון הוא אצל חברו, אלא החיסרון הוא אצלו. היינו, שהוא פגם באהבת חברים. לכן הוא רואה החסרונות על חברו. אילה זאת, הוא צריך עכשיו לראות לא שחברו יתקן את עצמו, אלא הוא בעצמו, לתיקון הוא צריך.